מה? הנה אתה. ניגע בקרב, בקיצור. חכו שנייה, בואו שנייה, בואו. מנסים להתחיל את בגרולתק חברים. בואו נראה לאן זה יתפצח. בואו, מה? שלום לך. שלום לך ילד. מה? מה קרה? היא גרה בקריות. אוקיי. אתה רוצה את חבר שלה? כן. עכשיו, עשיתי את זה. מה? מה לכם אחד השני? שנייה, אני מגביר, חכו. שנייה, אני אומר לאח שלי שיזוז מפה. יונתן, זוז, סגור מאחוריך את הרשת. בדיוק. כן, הנה, הגברתי, מה קרה, הגברתי? איך קוראים לך? רגע, לא לדבר, איך קוראים לך? יעקב? לא, יעקב, שקרן. אתה אתיופי? לא, קוראים לי, סתם, קוראים לי, שנייה, קוראים לי ירין. הוא לא יודע איך קוראים לו. ירין משולם. ירין הגרעין, סתם. ירין משולם, באמת. אלוף, אחלה שם. בוא נחזור. סתם, קוראים לי יעקב משולם. עכשיו באמת קוראים לי יעקב משולם. כתוב לי אפילו ב-VR, באמת. ואתה לא אתיופי. לא. מה? מה? אופיר משולם זה ממש מתאים, אומייגאד. חמני. מה אתה עושה? תתעלם מהם. אתה רוצה את חבר שלה? אתה בא לפה. מה? אתה באמצע החיים, אתה תבוא לפה. מה, כן. מה קרה? אני אתן לך בלוק לכל הגורלת אם אתה לא תגיד. יש לו אינסטגרם. לא! תראו מה עשיתם. ילד. איך קפצתם? אוקיי, עכשיו. יש. מילים אחרונות. רגע, לא, אז בוא לשם, מה אתה עושה? מה? אז אני פה, אני פה. רק רגע, מי זה אופיר? אני! נו, ו? נו, הם לעשות שדך לי בנים, מהארץ. ועובד להם? ילד, אני אתן לך בלוק לכל הגורי הטק ולכל המתחילים, לא תגיד כן. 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 אמרתי כן. למה כן? מה, היא אמרה שאני... הוא אמר ש... אתם אמרתם שאני אגיד כן. אתם אמרתם שאני אגיד כן, גם הוא. אתה. אמרת שאני אגיד כן. תודה. השם שלה זה אופיר. אוקיי. השם שלי זה יעקב משולם. רק רגע! יו! שנייה! יש לי מישהו! אתם רוצים? יש לי מישהו! אתם רוצים? באמת! די, זה עומד להיות אחד המטורפים. לא ראיתי דברים כאלה. אתה משהו מיוחד. יש לך חברות? יובל! לא הבנתי, מה קרה? מי כולכם? נו, אז נו, מה בסוף? מה קרה? מה קרה? מה בסוף? נו, תגידו. איפה את? אלו, וואו. מי רוצה את החברות שלי ב-VR? מי רוצה? אני באה, אבל שנייה, מי רוצה את החברות שלי ב-VR? סתם. אני! מי זה אני? מה אני? אני באה! היי! יובל, הם חברים! זה? שלי. מה זה? סליחה, התבלבלתי, לא משנה. תביא. קוראים לי ב-VR, שנייה, אוקיי, וואי. שנייה, למה את וואי? לא אישי, כן, אנחנו לא ביחד. אופיר, מוצאים מהחבר, צ'קי. יובל, שלחתי לך התקבל. וואי. מישהו אמר שהוא חמוד. מה זה וואי? איך זה נראה? אות. וואי, לא יודעת איך נראה וואי. אוקיי, הנה נו. איי. הגעתי ראשון לך. העיגול, נכון, קיו, העיגול עם הצ'ופצ'יק. העיגול עם הצ'ופצ'יק. אני יודעת איך זה נראה. או. וי. ומשולם בהמשך, תחפשו. מצאתי. אוקיי. שלחתי. איך קוראים ב-VR? מה השם? קורין משהו, לא זוכרת. הנה.
אוקיי, אני השארתי. השארתי. מה, למה אתם צריכים? שנייה, כתוב לי משהו, שנייה. לא יודעת מי זה. בוא רגע, בוא. לא יודעת מי זה. כן, אני כאן, באתי. קוראים לך אז יופי. יעקב, רגע, אתה לא תקשיב. שום דונס, יעקב, שחור. חזרתי. אני לבן. תקשיב, לבן יש חוקים. מה? להקשיב, אוקיי, תקשיב. אם, אוקיי, מחפשת חבר, סבבה? אני לא, וואי. תמי דפה. אני לא. יש כמה דברים. אחד, היא מאוד חמודה, יש לה רצוף חמוד. שתיים, היא חמודה מאוד. שלוש, היא חמודה. חסרונות. מי? היא דוחה משחקים בתחת. ומה אמרת? מה מקודם? אמרתם? שהיא דוחפת משחקים בתחת. שהיא מה? לא, אני לא. דוחפת משחקים. אני לא. אוקיי. לא באמת, מה אוקיי, לא באמת. בצחוק, מה? ילד, היא דוחפת משחקים, כולם ישאלו אותך יגידו שכן. כולם יגידו שכן. אין לי כוח אליכם. מי רוצה לראות איזה טוב אני בגורל הטאג בברנץ' וכאלה? תבוא לפה ואתה תקשיב, לא יכולים אחריי. ילד גדול לו. קיצור, גדול מאוד אוהבת, דברים. כזה. אני באה. כאלה, אוקיי, היא ראתה לשלוש בנים. כזה. היא ראתה. כזה. היא ראתה לשלוש בנים שונים. כזה. לא, זה מה שיש לך מתחת ל... גבת מטורף. כזה. לא, ילד, תביא מה שיש לך מתחת לבטן, לא מבינים אותך. שלוש פעמים היא ראתה, שלוש בנים שונים 5 פעמים, כל בן. מה? אוקיי. סתם. לא, אל תגידי שזה. אז לא הבנתי. אתם רוצים את החברות שלי ב-VR? לא, החברות המציאותית היא רוצה איתך, כאילו זה... לא, גם אמרתי בנוסף. ילד, השארתי משהו כמתנה יום הולדת? הם רוצים את החברות שלי ב-VR? אופיר? לא, אנחנו רוצים את אמא שלך. אני רוצה את החברות. אה? אני רוצה חברות במציאות גם בטלפון לגבי. לא, גם